הוא תומך, או מה יש לו לתמוך? הוא אסיר, אין לו שום זהות פוליטית. אנחנו ממשיכים עם תפנית מפתיעה בפרשת האיומים על ליליאן פרץ, העוזרת שהגישה תלונה נגד שרה נתניהו. החשוד באיומים עליה הוא אורן אברהם, מטרידן סדרתי שיושב בכלא, הטריד פוליטיקאים רבים, בעבר אפילו שלח פיצות ללשכתו של נתניהו עצמו. יוסי מזרחי מדווח. תוקפים אותי. למה? לא יודע, כל מה שיש באים לאורן אברהם. יש לך קשר לשרה נתניהו? לא. זו הייתה ההצגה הכי טובה בעיר. הסיפור אמנם פלילי, המיקום בית המשפט, אבל מסביב כולם מחויכים. והכוכב הראשי, אורן אברהם, סיפק את הסחורה. מה שאמרו לי החוקרים אתמול, שעצרו אותי, הראו לי עיתון, מותר לי לקרוא עיתון כמו כל בן אדם, אז הם אומרים לי בעיתון מעריב, תגיד לי, זו התמונה של שרה, מה שרה תחתום לך, היא שלחה אותך? אורן אברהם הוא אסיר שנמצא בכלא הדרים מזה 10 שנים. הבוקר הוא נעצר בחשד שאיים על ליליאן פרץ, אותה עוזרת הבית שטבעה את שרה נתניהו והזדהה כתומך של נתניהו. הכל נעשה ממכשיר הטלפון הציבורי באגף ובאמצעות כרטיס חיוג ודרך מרכזייה בינלאומית. אני לא רוצה להגיד שחושבים שאולי אני מקורב לשרה נתניהו למשפחת נתניהו. אני לא מכיר אותם, חוץ מזה שהוא ראש הממשלה שלנו. ולמרות שמדובר באסיר מוגבל, אברהם זכה מזמן לכינוי המטריד הלאומי. באמצעות אותו טלפון ציבורי באגף השיג מספרי כרטיסי אשראי, פרטים חסויים מהמשטרה, הודיע לפואד להתקשר למפכ"ל ודרש מדליה איציק לצלצל לשר בניזרי. משום מה באים, לוקחים אותי, אומרים לי אתה חשוב לזה שצלצלת לשרים, לדליה איציק לשרה ולעוד כמה שרים, ולא התקשרתי. אברהם הייתה גם התקלות קודמת עם נתניהו כשדאג לפנק את בחירי הלשכה על חשבון כרטיס האשראי של אחד מהם. אני חוץ מזה שהזמנתי 40 מגשי פיצה למשרד ראש הממשלה, בשביל זה באו אליי. אני לא לפה ולא לפה, אני לא מתערב. תומך ליכוד.